za prachy chtěli mi škůvat. A jo, aj tam i kachat si feciachy na merchavy. A tam i tonci roha zmána zichonot vega akůvat. I ho a dot bahamafelin uafsa pasavy. אנדרטת זיכרון, כי זה לא מצבה, מצבה צריך להיות קבר מתחת. אחת משלוש שהיו בארץ. אז אם אתם רוצים לראות אוכל שזה מלחמת העולם הראשונה, מדובר פה ל-1914-1918. הכתובת הזאת מנציחה 192 אנשים מחיל העבודה המצרי. תקשיב עמוק את תוך חייך, על גבעתך האפורה, רוטט מסך הערפל, יחף נפסר ומאורה, על הקשיים ומעליך, ירחפו בתום היום, אתה לפי מעוף יפה. האתר מתחיל בזה שבפעולת הגמול בעזה שהייתה בפברואר 55 ונהרג לנו המ"פ שלנו ששמו היה סופה פה, שמו רצינו להקים נקודת הנצחה לזכרו. עם השנים הדבר התגלגל שהחלטנו להקים אתר ששומר על המורשת ועל התקופה של כל פעולות הגמול. שלא ערבי, ריבו מהכפרים מסביב, רוצה, מה זה המקום הזה, למה הוא נקרא בשם דנגור, דנגור סליחה, הוא בטח יגיד לכם שזה על שם שייח ערבי שהיה פה באזור ופה נמצא קברו. אז השייח לא היה שייח, ערבי הוא לא היה, הוא היה יהודי. זה הרב דנגור, רב מצרי של קהילה במצרים. שבית הכנסת הזה הוא בית הכנסת של העיר או היישוב היהודי מאון. אתה בנתון צירו הזמן הזיכרונות וגעגור.